ערב טוב, חג שמח לאחינו בגולה, בשנה אזרחית טובה. איך יודעים שהסוף מתקרב, שזה נהיה פטלי, טוטלי, שהנה, אוטוטו זה בא לי. כשמתחילים להציע לך מבצעי חיסול, שהכל נהיה בזול, שאומרים שתכף תכף תיגמרי, אם לא תמערי. לכן, החיות הטובות בוחרות להיות תמיד מחוץ לעונה. כמו החיים הטובים, כמו סמלה שחורה קטנה. הערב יש לנו באולפנה תוכנית סוף, אבל קודם נתחיל. איתי באולפן כבר מזמזם את ג'ינגל בלז ותולה גרביונים על השוח של סנטה, הגברת דיטי אלון. ותכף נראה מי עוד. אלן דיטי. טוב, שירי. אהב טוב, דיטי. שמע. אני בסדר, איך את? הגעת אלינו במשחלת שלם? התחלתי את ג'ינגל בלז קצת בגרון. כן, איך זה נשמע? נשיר? תנסי, ואחר כך נבדוק עם האורחת שלנו בפרסד. האמת שברכבת ישראל מחלקים סיידרים חמים. לא נכון. לנוסעים. באמת? מציידים אותנו, לא סתמנו. מה, לא? סנטה אולי השאיר לי רכבת בגרביון, זה מה ש... אוקיי. זה מה ש... כן, עדיין קר וכפור. ואילי הצפון לקחו אותך עד לכאן במזחלת, וזה נשמע נורא. כן, עד לדרום תל אביב ולאולפן הירוק. אני רואה אותך כזה של הפתיטים כאלה של שלג. כל פעם כשהיא מדברת איתי עכשיו באינבוקס, אז נופלים על הפתיטים של שלג, כאילו יש לנו... ופה חם! כן. אז כן, אנחנו פה, ויש לנו סריגה, אבל אנחנו צריכים להגיע לתכלס. איתנו באולפן יש אורחת מיוחדת. אחת שביד אחת עושה את שייקספיר וחנוך לוין, ובטח אני שכחתי כמה. ביד השנייה היא מוכה על עוולות הכיבוש, וביד השלישית היא מיילדת אנשים מחדש. על קצה המזלג, שחקנית, מיילדת, אני אומרת, שחקנית, תיאטרון, טלוויזיה, זמרת, מדבבת, ואקטיביסטית שידעה בכל, ופיה הולך לפניה. ערב טוב, שרית וינהלד. ערב משובח. נהדר, שומעים אותך. שרית. אני צריכה לעגוב על המיקרופון? כן, זה מיקרופון שדורש... יש לך פה בונבון שדיטי הכינה לכבוד חג המולד. כן, אני אתן שתי בונבונות. אני לא צריכה אפילו להסתכל על שוקולד, מצבים מעולה. כן, תגידי, את כבר עשית השנה שיימינג לסנטה בפייסבוק? לא, אבל ירו בו, אז מה אכפת לנו? ירו בו. כן, ראית תמונות? ראיתי כמה דברים קשים מאוד עם סנטה. כן, לא, ראיתי את סנטה בעזה, זה גם. כן, זה. בהכל, כן. כן, אז תראו, תכף ה-2015 הזאת, היא תכף מתחפפת, וחובת ההוכחה על הזאת החדשה, הזאת שבאה להחליף אותה. שינואר מתחיל בחמישה ימי שישי ושבת. זה ינואר מאוד מיוחד, זה חודש של שפע. אז יש לנו משהו טוב לפנינו, למרות הימים הקשים והקשים האיומים האלה. יש לנו פהבטחה. יש לנו, כן, יש לנו חודש ינואר מאוד מאוד מיוחד. זה שפע רוחני או חומרי? שפע הוא הכל. שפע הוא הכל. הוא שפע של שמחה, הוא שפע של אור, הוא שפע של כסף, הוא שפע של בריאות. הוא שפע של מה שאנחנו מאחלים לעצמנו ומה שאנחנו... בעצם מזמנים לחיים שלנו. ממש קראת את השאלה שלי, כי אני אמרתי, אנחנו כל הזמן מתלוננים, ותכף נתלונן גם עוד קצת, כי תמיד כשמסכמים את השנה, אז הולכים ככה על כל העוולות. כן, הייתה שנה לא פשוטה. בדיוק, אבל מה הדבר הכי טוב? אבל מה שהיא אומרת שמחשבה יוצרת מציאות. לגמרי. לגמרי, לגמרי. תכף נדבר גם על הסוד? לא, לא, זה לא התוכנית הזאת. לא, לא, אני לא. אני, תחשבו על הדבר הכי טוב שקרה לכם, אנחנו נצא לשיר. ואז יש לכם זמן לחשוב מה הדבר הכי טוב שקרה לכם השנה, וגם אתם, עשרות אלפי מאזיננו, תחשבו כולכם יחד על הדבר הטוב שקרה לכם השנה. אז אנחנו, אני אגיד את זה ככה. בונה אומר שכלום לא באמת משתנה בערב השנה החדשה. לא משתנה. תחשבו על זה, למה? הוא היה בטריפ לא טוב. לא, כאילו בעצם הוא מצפה לראות אותה והכל וזה, אבל... אבל המציאות נשארת, זאת אומרת, האלימות והדם וכל הזה ככה נשאר בבתים. בסדר, נדבר על זה אחרי שהוא ישיר. יאללה, אז... כשהוא שר, מי חושב על קושי? יאללה, בונו, New Year's Day. לך על זה, רויקי.
New Year's Day, בוא נולד שהוא גומר. שיר ארוך כמעט כל כמו השנה הזאת. כן, דידי כבר הספיקה פה לסרוג כיפה לרועי בצבעי הלאום. כן, צבעי הדגל. אז זהו, אנחנו, לפני שיצאנו ללא פרסומות, לשיר ככה של השנה החדשה, אני שאלתי מה הדבר הכי טוב, אמרנו בוא נתחיל בטוב, שקרה לכן השנה. נעשה סבב, כמו ככה, בסיבוב הכירות, אתם לא רואים אותנו בדינמיקה, הנה שרית כבר מחייכת. שרית וינו אלעד, איתנו פה באולפן. אז אני מתחילה? כן, מה הדבר הכי טוב שקרה לך השנה? או שקרה פה השנה? אני התחלתי השנה, אני מדברת עליי. מה, לא על המדינה? לא על המדינה, למה? הבנתי השנה שהדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות זה שינוי מבפנים. כל אחד של עצמו. התחלתי להיות מטופלת וללמוד לטפל ולטפל בריברתינג, לידה מחדש. ריברתינג, לידה מחדש. יש בזה משהו שאומר, אני לא יכולה לתקן את כל העולם. אבל בגלל שאנחנו כולנו אחד, נרצה או לא נרצה, אנחנו אחד. כתבים עם השירים. ברגע שאני עושה שינוי, ברגע שאני פותחת ומשחררת את כל הכאבים שלי, ואת כל הפחדים שלי, ואת כל הכעס שלי, ואת כל הרגשות שהתחקתי, כי לא יפה להיות עצוב לי. באת לשם מירה, את אומרת. מתוך איזה חיפוש. באתי לשם מקושי. כן, מקושי. מחיפוש. אני גם משתדלת לא להגיד יש בעיה. יש קושי. ואת הקושי הזה אנחנו יכולים או להתמודד איתו, ולתת לו מקום, ולהגיד שהוא קיים, או פשוט לשחרר אותו. ואז מה קרה? לתת לו להיות מודע שהוא נמצא שם, ולשחרר אותו. אבל איך הופכים ממטופל למטפל? זאת אומרת, מה קרה שם? קודם כל, בפעם הראשונה שעשיתי את זה, טלי זוהר הנהדרת טיפלה בי, ביחד עם יובל רומיק, ו... כמובן, היא הסבירה לי את כל הדברים שיכולים לקרות תוך כדי, ו... מה זה בעצם? זאת אומרת, לכל האנשים שמקשיבים. אתה שוכב ואתה נושם, נשימה שאין בה הפסקה בין הנשיפה לשאיפה. זאת אומרת, הכנסת והוצאת את האוויר. אתה חייב להיות זמר בשביל זה? לא. אתה חייב להיות יצור נושם בשביל זה. שזה פחות או יותר כולנו, אלא אם כן אתה מחובר למכונות הנשמה, ואתה לא יכול לנשום בעצמך. כל השאר יכולים לעשות את זה, ולא משנה באיזה מצב פיזי הם נמצאים, כמה שהם יכולים להכניס אוויר, ככה זה טוב. ידעתן שבן אדם בממוצע מאבד אחוז מנפח הנשימה שלו בשנה, זאת אומרת 10% בעשור, זאת אומרת בגיל 40 אני אמורה לנשום 60% במקום 100%. זה בגלל חוסר מודעות, או ש... זאת אומרת אפשר להחזיר את אחוז הנשימה? כן, אפשר. זה משהו של מודעות? הגוף רק רוצה לרפא את עצמו. כן, האמירה לא נושמת, היא לא אמירה מטאפורית, היא באמת... לא, היא לחלוטין פיזית. אנחנו מבינים את זה כשאנחנו נבהלים, אז יש... ועצרנו את הנשימה. אבל גם כשאנחנו בסטרס, יש מין תחושה כזאת של... אבל נורא קשה לנשום פה בינינו. זאת אומרת, באנו לדבר, אמרנו, נדבר על תרבות, נדבר על זה. נכון, נורא קשה לנשום. אתה יכול לדבר על איזה... אני מסתכלת בעיניים של המרצדות, והיא מגלה לי פה איזשהו פלא חדש שאני לא מכירה, ובאמת, עם כל הקשיים שיש, יש קשיים, אני מצאתי את עצמי בחודשיים האחרונים, הנה. מדלגת מזירת פיגוע לאומי לפיצוץ פלילי. אנחנו יודעים איפה יש פיגוע, אנחנו שואלים את דיטי פשוט, איפה את עכשיו? ועוד לא דיברנו באמת על הקשיים בנפשו של כל אדם וחייו המשקולות שפה, ושרית מדברת בעיני הנוצצות, ואני שואלת, זאת שרית, כאילו לא היית סקפטית? קיבלת אלייך את ה... הייתי מאוד סקפטית. אוקיי. כשטלי הסבירה לי מה הולך להיות, הסתכלתי על יובל שהביא אותי לשם, ואמרתי לעצמי, לאן נפלתי? איפה אירופה? למה אני לא... השטויות האלה, אבל בסדר, את יודעת מה מותק, אני אשכב על המזרון הזה, ואני אנשום כי אני שחקנית, ולמדתי פיתוח קול ולנשום, אני יודעת. הרגשת קצת בהתחלה שחקנית? ואמרת, אני עוד לא מחוברת? אני חושבת שלקח 5 נשימות עד שנכנסתי לטטני, שזה התכווצות... התקשות של השרירים בכפות הידיים. היא הסבירה את זה. זה אנרגיה שלילית כללית שנמצאת בגוף ומנסה לצאת מנקודות. אני נראה לי זה מתקשה אחרי רבע שנייה. זה כאב קשה ומוזר ונוראי, והתחושה הזאת שזה לא יעבור לעולם. ופרצי הבכי והצחוק שקרו לי במהלך הטיפול הזה. והתחושה הזאת שאני יולדת מחלה מכף היד שלי. מה? ילדתי מחלה. הוצאתי מחלה מהגוף. תחושה אלו של... מילים שלך? כן, משהו שהיה לי בתוך הגוף ויצא דרך היד כמו אבן שנולדת לי מכף היד. בדקתי אחרי זה לראות שאין לי אבן. אז מה קרה ביום שאחרי? החלטתי שאני הולכת ללמוד את זה ושאני הולכת... מיד? מיד.
מיד שאני הולכת ללמוד את זה, ושאני הולכת לטפל בכל האנשים שאני אוהבת, כדי לתת להם את הכלי הזה. היופי הוא שהמטפל במקרה הזה הוא מלווה. אמרת מיילדת? זה מיילדת. מיילדת לא יולדת, מיילדת נמצאת שם ליד היולדת, מרגיעה אותה, מסבירה לה שתכף זה ייגמר, מלטפת אותה כשהיא צריכה, מנחמת אותה כשהיא צריכה. זה מהמם. במקרה. והתחושה היא באמת שאתה גורם לבן אדם לחזור אל המקור שלו, לנקות את כל הפחדים שלו, את כל הכאבים שלו, את כל הסבל שלו. אז זה שליחות בעצם. את ככה נכנס לאיזושהי פאזה זה כמו הגעת אל היעד. זאת התחושה. אז איך אתה ממשיך ביעדים האחרים? אני, זאת אומרת, יש איזושהי התפצלות, את בהמון כובעים שהם, אני לא יודעת אם הם מתחברים אחד לשני, או שזה כן מחבר אותך למקום של אני השחקנית. אני מחברת אותם. אני מחברת אותם. תוך כדי זה שאני, את יודעת, מפיצה אטומים קטנים של אור, בדמות האנשים שאני מטפלת בהם, שהולכים קלים ושמחים לחיים שלהם, כן. והם מפיצים הלאה. הבשורה עוברת, אה? לגמרי. אני גם משחקת, אבל אני לא משחקת בהיקף ששיחקתי לפני שנתיים. עזבתי את הקאמרי שהוא מאוד מסיבי מבחינת מספר הצגות. כן, אני ראיתי אותך בהמון דברים. ואני משחקת בתיאטרון באר שבע, הנהדר והפסור. והיית רצה במסות של הצגות. אני זוכרת שניסיתי לקבוע איתך, והיית... נכון, עכשיו אני ברומאו ויוליה. מסמסת לי בזה, רגע. תוך כדי הצגה. כן, היית שלחת הודעות כשבסוף טוב. בסוף טוב של ענת לו. כן, הייתי עם הטלפון על הבמה. כן, היה כזו דמות שמחזיקה טלפון, והייתה שולחת הודעות, וכפעם היא אומרת לי, כן, אני באמצע הצגה, אבל זה חלק מהדמות, ואז כשראיתי את זה, על הבמה ראיתי אותה מסמסת באמת הודעות. בעיקר שיחקתי. בעיקר שיחקתי. שיחקתי, כן, קנדי קראש. אז עכשיו את בבאר שבע. זהו, האמת שדיתי קצת עדכנה אותי. נכון. רומאו ויוליה, ראית? ההורים שלי היו. אוקיי. הם חזרו והם אמרו, הצגה מדהימה. האמת שהם לא רצו ללכת. אמא שלי קצת בתקופה קשה, והיא אמרה, מה אני הולך לראות רומאו ויוליה ודיכאון ו... והיא חזרה והיא אמרה, מאוד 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 נהניתי. המטפלת של יוליה, מאוד מאוד נהניתי ממנה. זאת אני. המטפלת. היא הצליחה להזחיק אותי. נכון. בדרכה, כן, הפטפטנית. והאמת שאני חושבת על זה, המטפלת של יוליה היא גם שליחה של אהבה. זה קצת מסתדר לי. כן, איך זה מהמילה מטפלת פה. נכון, היא באמת שליחה של אהבה. אבל כמו כל המבוגרים, היא קצת מקופפת עם חוקים ועם מה נכון. מה לא נכון. קצת קולו של הלב אצל אנשים נפגם כשהשכל מתחיל לעבוד. ולמרות שהלב שלה מאוד מאוד פתוח, היא בסיכומו של דבר מרחיקה את הילדונת הזאת כשהיא אומרת לה, אז ויו וטרי. ואת הסוף אנחנו יודעים. אנחנו מכירים את הסוף. את הסוף. אני מעבירה אתכם. וזה כאילו, את יודעת, לא, אני אומרת שזה ניסיון מר. אז זהו, אנחנו יודעים גם את הסוף של ההצגות האלה. זאת אומרת, אני חשבתי על זה, אתה בא לטרגדיה שהלכתי לראות את אדיפוס ו... אוקיי, I know the plot. אני יודעת... כאילו, אין פה ספוילרים. אני מחכה שאמא שלו כבר, כן, תתחיל וזה. זה שייקספיר על אופנוע. בכל זאת יש משהו מאוד מודרניסטי ב... מאוד, זה לא רק מודרניסטי, זה כאילו אפוקליפטי, זאת אומרת, זה כבר אחרי שסחרבו את העולם הזה. עירד רובינשטיין, תקשיבו. מדהים. כן, תני קצת קרד. Oh my god. התעוררה. הגענו לחזרות, ביום הראשון של החזרות, עושים, לפני שמתחילים חזרות, עושים קריאה של קאסט כדי לבדוק התכנות ולראות. הגענו לחזרות, ליום הראשון של החזרות, בדרך כלל שייקספיר, אתה יודע שחודש מתוך החודשיים, אתה יושב מסביב לשולחן ושובר כן, את ברור. הראש ואת הלשון, כדי להבין מה כתוב שם. אז קודם כל, אלי ביג'אווי, הגאון, עשה תרגום, שזה פשוט ללקק את האצבעות. זהו, כי צריך להלביש מאוד את השפה. ללקק היא... את האצבעות. כן. באמת, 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 הכי ברור, הכי כמעט מונגש, מדובר, כן. ועדיין שומר על הקצב השייקספירי, ואז ירד מגיע לחזרה הראשונה, ואין שולחן קריאה, ואין עניינים, ומיד עומדים על הרגליים ועושים. הוויז'ן היה לו כל כך חזק בראש, שזה היה באמת חודשיים מדהימים, מדהימים, מדהימים. חשבתי, את יודעת... אתם עוד רצים?
כן. חשבתי, אני באה, את יודעת, לחזרות עם במאי צעיר, זה ההפקה הראשונה שלו בתיאטרון הרפרטוארי, וזה, אולי הוא יהיה חסר ביטחון, אולי זה, אולי נתחיל לחפש, אולי, אין לי סבלנות לכאלה. לידה קשה, ולא... כן, בדיוק הציגת, אם צריך לילד אותו. כלום, כלום, זה היה פשוט איזה לממש פנטזיה של מישהו שיודע במדויק מה הפנטזיה שלו. זה היה מדהים. מדהים. טוב, את רוצה לקרוא או שאת רוצה לעבור לקטע התיאטרלי של המוזיקה? אני רוצה לקרוא כי דיברנו על לידות והלידה מחודשת. בכלל לא את זה תכננתי לקרוא. כן, דיברנו על זהו, בדיוק אמרנו, תרבות, תרבות. אבל הנה עובדה, נכון, היא אמרה הכל מדויק והיא צודקת. פינת השירה הזהירה. איזה יופי. כן, פינת השירה הזהירה באולפנה, אני תמיד קורא את השיר ואחריו רק את שם המשורר. ברחמה של אישה. ברחמה של אישה אני מחפש חלקי חילוף חדשים לאיברים שהחלידו בתוכי. אני מחפש חברים מילדות. הם ברחו עם נשים אחרות ולא שבו. גם לא באו לבקר בארמון שבניתי מחרבות הזיכרון. ברחמה של אישה אני מחפש צירי לידה למילים שהגלידו בגרוני. מחפש תחבושות לפצעים הפתוחים לרווחה בין רגליה. ציפורים ישנות בשעת לילה בעיניה, נדדו אל המים שנקבו בין ריסיה. וברחמה של אישה, אחפש את האיש שאיננו. את האיש שהלך להחליף חיתולים לגרמי השמיים, ומאז שראה מה עושים בני אדם על הארץ, הוא לא שב. והעדיף תחת זאת להפוך לכוכב, ולפזר בלילות על הארץ את שיריו. אז זה סלמן מצלחה, מתוך הספר אחד מכאן, שפשוט זה לעשות לו עוול לקרוא רק שיר אחד ממנו. כן, תמיד את מסמנת המון, זה סימן של זמן. כן, הוא פשוט גאון, הוא משורר, זה הספר שירים הראשון שלו שנכתב בעברית, אבל קדמו לו חמישה בשפה. זה נכתב במקור בעברית, זה לא תורגם. כן. קדמו לו חמישה ספרים בשפה הערבית. קיבלתי אותו במתנה, הוא מאוד מאוד יקר לי. הכריכה שלו גאונית. לספר קוראים אחד מכאן, הכריכה שלו בצבע של דגל ישראל. כן, בגלל הצבעי הלאום. אז את לא סורגת כיפה, אבל את ככה... אז הנה, הכל, כן, הכל כרוך ושזור בהכל, מומלץ. אז תודה לדיטי על פינת השירה הזהירה. תמיד את מפתיעה אותי. ואנחנו, טוב, נעשה את נחתה, אני ככה, היינו בתיאטרון, ואני הייתי ככה, בסוף הזה, אנחנו תמיד יודעים את הסוף, אז נלך למשהו תיאטרלי, סוף הסיפור. אוי, ונדבר עליו אחר כך. חשבתי, כשחשבתי עלייך, זה השיר ש... אני חושב ששתינו אמרנו את זה אסוציאטיבי. איזה יופי. וגם סוף שנה. איזה יופי. כן, אנחנו נדבר. יהודית. יהודית, בדיוק. אז תדע, יהודית, נפש יהודיותיה. דידי, יהודיתי. הייתי חייבת להגיד את המשפט הזה. יאללה, רואי. סוף הסיפור. סוף הסיפור. כמו פלא ורק הזהה על הפנים
היה כמו לא היה נמוק כרף עין ורק אתה עדיין ושוב מחיאות כפיים, זה ישר מכניס אותך לאווירה של תיאטרון, נכון? ישר מחווה. השתחוויה. כן, אז אנחנו בסוף הסיפור, אנחנו, האמת שאנחנו באמצע התוכנית, החיות הטובות כאן, דיטי ממש ממשיכה לסרוג את הכיפה, עד סוף התוכנית תהיה לנו כיפה וגרב, לכבוד סנטה ורואי. אנחנו פה בתוכנית עם שרית וינה אלעד, אנחנו דיברנו קצת ככה על לידה מחדש, אנחנו אמרנו שאנחנו נדבר על תרבות, זאת מילה נורא גסה בימינו להגיד, תרבות, היינו קצת בתיאטרון, הלכנו לסוף הסיפור, ואני ככה, הייתה לי שאלה אחת, מאוד, שהיא לא קשורה אפילו לפארק סלנט לתיאטרון לתרבות. ביד אחת אמרתי שאת אוחזת ככה בעת, במקלדת, ואת נגיד אפילו שלט הפגנה, שהיא פעילות מאוד אקטיביסטית, אני חייבת להגיד שאי אפשר להתעלם מהפעילות שלך. אפשר, זה גם הרבה מתעלמים שם. אני לא שמעת, ובאותה אני יודע אם זאת אומרת, את משחקת וממשיכה, יש אפשרות להפריד בין שתי הידיים האלה, בין האומן לבין זה שבעצם מביע דעה? אני לא יודעת למה צריך. אנחנו מקבלים כזאת כמות של אהבה מקהל, אנחנו מקבלים עם האהבה הזאת כזה כוח, שאם נבזבז אותו, בזבזנו. ואני טוענת שכולנו צריכים להביע את דעתנו, וכולנו צריכים להביע אותה בעדינות, בידיעה שמולנו עומדים אנשים עם דעות אחרות, ואם אנחנו רוצים לשנות, ואם אנחנו רוצים להשתנות, ואם אנחנו רוצים לעשות יותר טוב, כולנו... את רואה את זה כאחריות אישית של כל בן אדם, זאת אומרת, אבל אומן בפרט שיש לו כוח בידיים, אומן בפרט, מחויב כי, לזה. כן, כי ואיך את מסתדרת עם אנשים שנגיד, לא, זאת אומרת, את נמצאת בתוך, תמיד יהיו כאלה שיותר, זאת אומרת, את לא בעצנה הלכת, את הולכת עם זה בלי לפחד, את גם לא מופיעה במקומות מסוימים, נכון? נכון. אני לא מופיעה במקומות שהם עדיין לא מוסדרים.
מבחינת מדינת ישראל. אריאל, למשל, אני ככה בכוונה... כן, כן. ואני טוענת באמת שהייתה לפני, מה, שנתיים, עסקה חילופי שבועים, אני יודעת איך קוראים לזה. רציתי להסביר את זה לבת שלי, כי שאלה אותי למה כמה מול כמה. אז שחררו, הפעם שחררו מחבלים, תמורת האפשרות להמשיך לבנות מעבר לקו הירוק. ואני אומרת, למה לא שחררו אותם תמורת זה שיהיה חתימה סגורה ומסוגרת, שאריאל היא חלק ממדינת ישראל, ושצומת תפוח, המחסום עובר אחרי צומת תפוח. זאת אומרת, במקום לבנות עוד, ולהכניס אותנו עוד לתוך הבוץ הזה, כבר לעשות סיפוח לפי הסכם סגור, מסודר, כשאת אומרת, עם הפלסטינים, שאומר... מה שכבר בנינו ומה שכבר ברור במרכאות שהוא חלק ממדינת ישראל, הופך להיות חלק ממדינת ישראל, ותמורת זה אנחנו משחררים מחבלים כדי להראות נכונות. אז היה לי מאוד קל לנסוע לשם. זהו, רציתי לשאול אם את נושא, זאת אומרת, גם בשטח, או שאת רק כותבת, זאת אומרת, יש איזשהו פייסבוק לשתף, יש, אני לא אומרת שאין איזה כוח, אבל אם זה לא איזה מס שפתיים של אומנים, של פובליציסטים, גם אני. אנחנו כותבים, אני יכולה לשים תמונה מאוד מרשימה של סנטה בעזה, ואנחנו לא שם. את שם? תראי, איך עובר הקו הזה? את יודעת, אני יכולה לדבר על הפעילות שלי בשטח. אני לא צינית. בעיניי היא קטנה ו... בטח משמעותית, אבל היא קטנה. כי אני לא נכנסתי לדעות פוליטיות ובכלל לא... הלכתי פעם למסיק של זיתים במקום שבו עקרו באופן סיסטמטי את המטעים של הזיתים. מוזר שיצא לך לעשות מחילת חוויה במסגרת איזושהי, או משהו התנדבותי, או אקטיביסטי. נסעתי לחברון כשציינו את 40 שנים לכיבוש ירושלים. ונסעתי פחדת? פחדתי, אבל יודעת ממי פחדתי? פחדתי מהמתנחלים, לא פחדתי מהפלסטינאים שנמצאים שם. ואת יודעת מה קרה לאוטובוס של הפעילים שנסעו לשם, לא נסענו דרך חברון היהודית, נסענו דרך חברון הפלסטינית. עשינו סיבוב נורא נורא גדול כדי שלא ירגמו אותנו באבנים. עמדנו שם, ובאמת שפחדתי מאלה שרקדו וצעקו מעלינו, יותר מאשר מאלה שסבבו אותי ועטו כפיות. סוג של אבסורד. זה כואב לי להיות במצב הזה בכלל. אני לא רוצה להרגיש שאני שונאת אף אחד, אני לא רוצה להרגיש שאף אחד שונא אותי. כן, זהו, את כותבת באיזושהי צורה, זאת אומרת, אני רואה, את משתפת המון. יש משהו מעניין ככה שאני יכולה להגיד, זה שהרבה משתמשים ברשת החברתית, פייסבוק, לקידום עניינים אישיים. נכון. כולנו באיזשהו... וצריך אני מסתכלת על זה, זה נראה כמו מודל, זה לא לוח מודעות, אבל אני רואה שאין יום שאת לא מקדישה לאיזושהי פעילות. אני חיה פה. את שמה את זה הרבה לפני אגו, ואני חושבת שזה משהו שמאוד... כן, אני חיה פה, אני רוצה שיהיה פה טוב. אג'נדה לפני אגו. אני רוצה שהילדות שלי יגדלו במקום שמכבד כל אדם. אני רוצה להיות מסוגלת לטייל איתן גם במקומות האלה, שהם יפים ברמה כואבת. יהודה ושומרון כל כך יפה שם. כל כך יפה שם. זה נע בין טוסקנה לבין שוויץ, כאילו, אתה יודע, לנסוע לתלמון, לשבת עם, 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 עם ההורים של גלעד, כשעוד לא ידעו מה גורלם של שלושת הנערים שנחטפו, ולהרגיש שאת נוסעת בהרים של שוויץ, כאילו, בתוך מדינת ישראל, זה כל כך יפה. אבל הפחד הזה שאת נוסעת ואת אומרת, אופ, אני לא ברכב ממוגן, ובתוך הערים האלה יכול להיות צלף מהצד הזה, מהצד ההוא, מהצד הזה, מהצד הזה. זה אידיליה, אפילו לא אופטית. אני שירתתי בעזה לפני כך וכך שנים. שנתיים, למה? ממש שנתיים. ביום הראשון שולחים אותי מפיקוד דרום ואומרים לי, את הולכת לעזה. למי? עזך. שוויץ. אזור חבל עזה, בסדר, הצבא וכל ה... הקנטון. כן, בנות שלא רצו להישאר בלשכה של האלוף, אז אוקיי. ואז נסענו, ופתאום ראיתי את עזה, ראיתי ים, ראיתי...
כאילו, מה? זה היה, אני לא אשכח... אני לא אשכח את היום הזה. סיפורים של אנשים שהלכו לעזה לבלות בימי שבת, על החוף. כן, האמת שאני תמיד שומעת דברים... שלקנות שם בשבטים. תשמעי, אנחנו באמת, כן, גם בתקופה שלנו, עוד היה, זה היה טרומה, נשק החם, אז למרות שכשהיינו צריכים רכבים ממוגנים, וחשנו הרבה פחד וחרדה, אבל אני עוד הייתי מסתובבת, הייתי ככה משכנעת את האוגדונר שיקח אותי לדיר אל בלח שם, לחפלות כמו שצריך, לאכילות. כן, אלה היו חוויותיים מן הצבא. כן, אבל אני לא מאמינה שהגענו לזה. אז זה ב-60 שניות. לא, אבל האמת ששמתי לב שאצל שרית, אנשים שמגיבים אצלה, יש מכל הקשת. נכון. וזה מאוד יפה, זאת אומרת, אין לו רק את ה... אתה יודע, את הנישתיים האלה, אלה ש... את כמובן שמאל. את השמאל ואת ה... לא, לא, לא. והיא גם מאוד, אתה יודעת, היא מעלה והיא מקשיבה. והיא עונה, היא עונה בצורה היא מאוד... לא, לא, אני מספרת כן. לך, כי יש כל מיני... אני רואה שיש איזושהי התנהלות לא אגרסיבית במובן של... כי הרבה פעמים יש איזושהי... אבל זה, באמת, אתה רותם אג'נדה ואתה נורא ש... מאיים. זה מה שרציתי לשאול. כן, יש חברים שהם אקטיביסטים והם מאוד מאיימים. אם את רואה פוסטים שלי מצוק איתן... אז זאת השאלה שלי. או דיונים שלי מצוק איתן... זה קצת כמו שני אנשים שונים. כן, איך אתה מיישב את הדיסוננס הזה? כן, היה דיון שקצת התחילו אותי עם הילד שקד. לא אמרו לי שהיא נמצאת באולפן בירושלים, אני נמצאת באולפן בתל אביב. וזה היה ביום שדניאל פומרנץ, זיכרונו לברכה, הודיעו לנו שהוא נפטר. אסור היה, נהרג. אסור היה להגיד את שמו, אסור היה לספר על זה... את הבוקר ביליתי אצל ורדה בבית, עם טלפונים לנסות להקים את בית הקברות שם בכפר עזר. זה היה יום מאוד קשה. דניאל הוא היה החבר הכי טוב של האחיין שלי. וזה יום מאוד קשה, זה חתיכת פרח שנקטף. אז מה בעצם היה... והגעתי לשם מאוד לא מאוזנת, מאוד מאוד לא מאוזנת. זה היה לילה והייתי עייפה והייתי עצובה. והיינו אמורים לדבר על אורנה בנאי. זה היה ביום שביטלו לה את החוזה באמן וספנות. ובאולפן בירושלים צצה הילד שקד ונכנסה לדבריי. בפעם הראשונה נתתי לה לדבר, ובפעם השנייה היא התחילה לדבר על זה שגם היא מותקפת על ידי שמאלנים בפייסבוק, כשאנחנו מדברים על הפוסט ההוא שהיא הוציאה, שערבים שרפו את בית הקברות היהודי ביפו. לא ערבים, לא שרפו, לא בית הקברות היהודי, כן ביפו. כל יפו בערה במשך שבועיים עד שהיא הוציאה על זה, עד שהיא הוציאה על זה פוסט נוסף שאומר, אני מצטערת, זה לא הייתה הצתה, זאת הייתה שריפה, זה לא היה ערבים, זה היה חשמל, זה לא היה בבית הקברות, זה היה מחוץ לגדר של בית הקברות. פרטים קטנים, למה להטריח את... עכשיו, במשך שבועיים, באמת, אנשים נכנסו לתוך הפוסט הזה וצרחו, תורידי את זה כבר, תורידי את זה כבר. זה שזה המון כוח, ואני באמת רציתי לשאול... דיברתי עליה לא יפה, אבל בוא תראה. כן, בסדר. מאותו מקום, זאת אומרת, את חושבת שיש לזה כוח בניהול מחאות? זאת אומרת, אני רואה שזאת אומרת, לצורך העניין היו הצלחות מאוד גדולות השנה, אתם שאלתם מה הדבר המשמח השנה, אני שאלתי, ואחד ההישגים של השנה הזאת זה הפרישה של ינון מגל וסילבן, אני חושבת ש... אולי אפשר עדיין לשאול על זה הרבה מאוד שאלות, וזה לא, אנחנו לא נמצאים באיזה... אני לא מוצאת באיזה שמחה גדולה, אגב. זהו, גם דיטי ענתה לי, דיברנו מאחורי הקלעים. כן, מאוד קשה לי עם הסיפור הזה, אני לא מוצאת באיזה שמחה גדולה. כי אז הם מעבר שרצים מזעזעים. נמצאות, נשארו מאחור הרבה נשים שחוו חוויה מאוד קשה. והסיפורים האלה הם כאילו עכשיו יתפיידו אל האופק, כאילו זה פנן. לא לגמרי נכון, כי התקדימים האלה מייצרים, זאת אומרת, יש פה איזושהי דואליות מסוימת. אני לא יודעת, היום... כי מקרה אחד יצר את המקרה השני, ולצורך העניין בדרך כלל זה נקבר, או שנהיה... או שזה נקבר, או שיש משפט, והמשפט נהיה קצר. עם סילבן זה התחיל כבר אז והמרוץ לנשיאות, וזה הושתק, אני לא יודעת איך. כן. אני לא יודעת איך, ואני... טוב שלא רואים את הפרצוף שלי. זה הושתק. לא הבנתי למה אז, אוקיי? ויש... זה כל הזמן, סיפורים הולכים... ברור שיש המון אינטרסים תת-תת-תת תקשורתיים, כי אנחנו מבינים שיש... ואני רואה רק דבר אחד מול העיניים. וזו מילה שהיא הופכת להיות גם כן גסה. צדק. יפה. צדק. זה
כל מה שאני רוצה. ובפרישה שלהם לא נעשה צדק. זאת פרישה, זה קלון, יופי טופי, תתמודדו. עשיתם, תתמודדו. אבל צדק לנשים האלה, לקורבנות לא. האמיתיים, לא נעשה פה. אז אין אז, לי, אז אין זהו, לי שמחה גדולה. אז זהו, אבל יש את העניין של הצדק הרטרואקטיבי על הדברים שנעשו, אבל יש גם איזשהו צדק, זאת אומרת, במובן של, של תקדים, תקדים הוא מייצר משהו מערכות, קדימה. של שידוד מערכות, כן, התנקנו. כן, זה מייצר איזושהי נראות והישגים. כן, אמרנו את זה עם חיים רמון, כן, ואמרנו זה... את זה עם קצב. וזה ממשיך. לא, ממשיך, קצב לא, לא, קצב לא עשה את זה. קצב הלך עד הסוף אמר. ולכן הוא גם... לא, אבל... זה, אבל... ועדיין, אני לא מדברת אומרת על צדק שבן אדם מודיע שהוא פורש, ולא מגיע להליכים אפילו מאוד מתקדמים. אני ככה חושבת שיש כן, פה אבל... איזשהו... עלינו כחברה. תחשבו פעמיים. עלינו כ... אני חושבת שגם ראית ברשת איך היא געשה ואיך... למה? טוויטר זה חבל. איך אנשים, או... איך אנשים שם הועלו על המוקד, וזה היה... אני לא חשתי, נהנית מ... מהציוצים של ג'ודי. אני חשתי כאב מאוד גדול מזה. פשוט כאב... אוקיי. את לא אוהבת את המילה זילות, נכון? כן, אני גם... אני אמרתי שיש זילות של המילה הזאת. אני קצת מתכווצת בשביל המשפחות של שני האנשים האלה. כן, האמת ש... יש את הקורבנות האמיתיות, אבל יש גם את ההדף. ואני בטוחה של המשפחות של שני הגברים האלה, לא פשוט ולא קל. זו, הייתה לי גם שאלה על הנשים האלה של... בסדר, יש גם נשים של שיש להן בעיות אחרות, שהן לא נשים של מטרידים. שרה וג'ודי ולי, הן תמיד צריכות להפריש איזו חלה לבעל. אני לקחתי את זה, כי זה הדבר היחיד של... שתפסתי, אין הן, או ש... זאת אומרת, הן יכולות להיות בכלל דמויות עצמאיות, בסדר, לי היא כותבת, אנחנו יודעים שהיא כותבת, אבל היא תמיד כותבת, ואתה מרגיש ש... לי היא אישה מדהימה. אוקיי. היא אישה מדהימה. אבל הן כל הזמן צריכות להפריש איזושהי חלה, איזשהו דיווידנד, ואיזה משהו, זאת אומרת, יש ויתור מאוד גדול, והן לא חייבות, תראי את אליזה אולמרט. היא לא עשתה את זה. בסדר, היא אחת ה... אבל היא לא עשתה את זה, זה עניין של... וג'ודי היא הרי... איפה שהיא רואה אור היא רוצה ללכת, זה כמו אש. היא צריכה להיות כל הזמן בזרקורים, וכל הזמן באור, והיא עושה יותר רעש משהיא יכולה להכיל. אז מה לעשות? זה חוזר אליה. האור הזה חוזר אליה. אז זה מאיר אותה גם במקומות שהיא רוצה להיות בהם בחושך. המושגים של אור וזה, את ככה. כן. הכנסת מול פה, האמת ש... כן, זה יפה. אז אנחנו יכולות לשמוע משהו? כן. דיברנו על תרבות, אנחנו אחר כך נמשיך לדבר על תרבות, אבל דיברנו על סמני תרבות, דיתי ואני ככה לפני כן, ואמרנו תרבות מילה גסה, ורצינו לשמוע את אלינור ריגבי. כי יש אנשים שלא מכירים את אלינור, וזה נורא, ודיתי אמרה שזה נורא, נורא עצוב לה. כן, אז בואו נשמע את אלינור ריגבי, נדבר עליה קצת אחר כך. כן, אחר כך נגיד למה. שאוספת את האורז, כן. ושהיא מתה פעמיים פשוט, היא מתה פעם אחת בבדידות, ופעם שנייה בבדידות תודעתית. אז אנחנו רואי, לך על אלינור ריגבי, אבל יש לנו ביצוע של ריי צ'ארלס. אלינור ריגבי, it's a rise in the church where wedding has been. You're in a dream. Waits at the window, wearing the face that she keeps in a jar by the door. Who is it for? All the lonely people. Where do they all come from? Yeah. All the lonely people. Where do they all belong? Writing the words of a sermon that no one will hear. No one comes near. Look at him working. Darning his socks in the night when there's nobody there. What does he care? I heard you. All the lonely people. Do they all come from? He turned to me and he said, all the lonely people. Died in the church
hands are dead from his hands as he walked from the grave. No one was saved, and he said, all those lonely people, do they all come from? The man looked at me and he said, all those lonely people, do they all belong? I love it all, the lonely people. People, people. I love it all, the lonely people. I want somebody to tell me all the lonely people. אז אנחנו חזרנו, אנחנו החיות הטובות, אנחנו תכף אנחנו מנסות לסכם כאן שנה עם שרית וינו אלעד, ואנחנו קולטות. איך, יש לנו עוד כל כך הרבה. שתוך דקה וחצי אנחנו צריכות לסכם. גריית הזמן אמרתי, כל כך קצרה. כן, אבל אמרתי, נדבר על מגש הכסף, נשאל על ההתבטאויות הנפלאות שהיו השנה של אנשי תיאטרון, על תקציבים, נדבר על מירי רגב, נדבר על... וואו, את יודעת, you name it. רק דברו יפה. זה יכול לדעתי פשוט... לסכם את כל השנה האיומה הזאת. בהמות דברו יפה. לגמרי, פשוט דברו יפה. תזכרו שכל בן אדם שעומד מולכם יש לו כאב ויש לו פחד וזה מניע אותו. הרבה פעמים זה מניע אותו. אז אל תאירו בו את השד. דברו יפה. כל הדברים שאתם חושבים הם ברי, יש להם מקום והם טובים והם נכונים והכל בסדר ומותר את כל הדעות ואת כל הזה. דברו יפה. איזה תרבות. כן, בדיוק אלינור ריגבי. כן, אבל היא סתם מתה מבדידות, היא לא מת... בעיניי זה סמל הניכור חברתי, ואני חושבת שאנחנו... מצויים שם? אני בחרתי את זה כי זה שיר של אבא שלי. מתרחקים משם, אנחנו עכשיו בלידה מחדש, בשנה חדשה, ו... זה שיר הלידה מחדש של אבא שלי, רגע, זה שיר מלידה... אבא שלי עשה את הניתוח לב, זה השיר האחרון שהוא שר לפני שנכנס לניתוח, והוא שר לי אותו, עמד עם הפיג'אמה, ואז הוא נכנס לניתוח, אז זה נורא מרגש אותי. ואנחנו צריכות לצאת, אבל אנחנו מודות לשרית וינו אלעד, ואנחנו מאחלות לך שנה... אני מודה לכן, זה היה... של תרבות ועשייה ולידה מחדש, והרבה לידות מחדש. הרבה לידות מחדש. וגם לאחרי ידיתי, ולכל המאזינים, אלפי מאזינינו שצובעים פה על הדלתות ומבקשים חתימות, ותעשי לנו דרכנו, תעשי לנו דרכנו. Happy New Year, everybody. Happy New Year, girls. מה אנחנו שומעים? אנחנו יוצאים עם איזה שיר כזה? פרסונל ג'יזוס, הכנתי לך, אני יודעת, נראה לי. ג'יזוס. כן, ג'וני. קש, יאללה. כי שערת עליי לנצח הנגנך שהחומה עצור לחשב הציב דלתיים שוקתי אלייך ואליי גנך ואליי גופי שחרחר עובד ידיי לספרים רק את החטא והשופטת פתאומית לעד עיניי בחלומות חוב לוחם שוטט שקיעות של פטל תעלמי אותי לאלומות אל תתחנני אל הנסוגים מגשת לבדי אהיה בארצותייך אלך תפילתי דבר איננה מבקשת תפילתי אחת והיא אומרת אלך עד קצווי העצב עד עינות הליל ברחובות ברזל ריקים וארוכים אלוהי ציווני
ועול עלייך מעוני הרב שקדים וצימוקים טוב שאת ליבנו עוד ידך לוחדת אל תרחמי הוא באויפו לרוץ אל תניחי לו שיה אפיל כחדר בלי הכוכבים שנשארו בחוץ מבין המרכבות